שלום, שמי אסי קריטי, קריטי ביטוח והשקעות מקבוצת שחם. ביטוח סיעודי, למה וכמה? עם השנים תוחלת החיים הולכת ועולה, ואיתה גם הסיכוי להיות במצב סיעודי. מצב סיעודי זה אומר בדרך כלל שהראש עובד והגוף צריך שיעזרו לו. עלות הטיפול במוסד סיעודי היא כ-12,000 שקלים בחודש. וזה מוסד סיעודי סביר. זה סכום לא מבוטל, בייחוד כשמדובר בתקופות ארוכות. התקופות ארוכות נובעות מהיכולת הרפואית לשפר את איכות החיים ואת תוחלת החיים של החולה הסיעודי. הרובד הראשון כדאי שיעשה דרך קופות החולים. קופות החולים נותנות כ-5,000 שקל פיצוי חודשי לתקופה של 5 שנים. כדי להשלים את הפיצוי החודשי ולהאריך את השנים, צריך לעשות ביטוח סיעודי פרטי. הביטוח הסיעודי הפרטי, בניגוד לביטוח הקולקטיבי של קופות החולים, שומר על הפרמיה הקבועה לאורך השנים. זאת אומרת שגם בגיל מבוגר נשלם את אותו פרמיה שאנחנו משלמים היום צמודה למדד. בנוסף לזה, אנחנו שומרים על ערכי פדיון. זאת אומרת שאם לאחר כמה שנים נבטל את הביטוח הסיעודי הפרטי, עדיין נשמור על כיסוי ביטוחי כלשהו. רוצים לדעת עוד על הביטוח הסיעודי? אתם מוזמנים לפנות אליי. אסי קריטי, ביטוח והשקעות. תהיו בריאים.